לא. תומר, תגיד משהו, קיבלת היום תוכי חדש? איך קוראים לה? סנדי, קוראים לה סנדי. זאת התוכי החדשה של תומר, הקוקטלית החדשה. ועכשיו היא כבר הספיקה להתרגל. היום זה 27 לפברואר 2010. ותומר קיבל לכבוד פורים תוכי שקוראים לה סנדי. תוכי קוקטייל חמודה, יפהפייה. והבאנו אותה הביתה לפני כמה דקות. והיא כבר התרגלה. וכבר לאט לאט סנדי מרגישה קצת יותר בטוח בבית. בואו תסתכלו על הכלוב שלה. בואו נסתכל על הכלוב של סנדי. קנינו לה כלוב חדש. יש לה כאן שתי קורות, שמנו לה ממתק דבש, ויש לה גירקי לחדד את המקור. כן. יש לה כאן מים ואוכל. עכשיו בואו נכניס את סנדי פנימה. הנה, תפתח את הדלת, תומר, תפתח, לא את זה, תפתח את הדלת. כן, ככה. סנדי, פה, לא לפחד, לא לעלות, לא לעלות. לא, רגע, בוא נשים לה את זה, שהיא תעלה לי על האצבע. אוי, היא מחזיקה את זה. חזק. טוב, כנראה עכשיו היא רוצה להיות למעלה קצת. כן, בוא נסתכל עליה מקרוב. יש לי רעיון, רק שנייה, בוא נוציא לה איזה ממתק קטן, נעשה לה איזה חגיגה קטנה. בואי, רוצה? הנה, היא אוכלת. כן, זה מוצא חן בעיניה. לא לפחד, סמי. כן. כן. כן, סנדי, תאכלי. לא לפחד. טוב, כנראה היא רוצה... הנה. לא מפחד. כן. כן. טוב, בואו נשמור לך קצת לאחר כך כשנכניס לכלוב, יהיה לך עוד מה לאכול. אוקיי? הנה, שמנו לך כאן. טוב. בואי תעלי לי על היד, ותיכנסי פנימה. עכשיו, הנה הבית של סנדי, כפי שאתם רואים, היא מרגישה נוח למעלה, בחלק העליון של הכלוב, ובואו נראה אם היא תתקרב אל הממתק. יש לי רעיון, בואו נעשה ככה. נוציא אותך, ונכניס כאן כדי שהיא תתקרב יותר. בואו נראה. היא תלמד לאט לאט. כן. טוב? שמנו לה את הממתק כדי שהיא תתרגל אלינו. יותר מהר. תגיד ביי לכולם בינתיים. ביי. צ'או. ביי.